כאן אברהם ויאמר, הנה נהורתי לדבר אל אדוני ואנוכי עפר ואפר. אולי יסור 50 הצדיקים 5, ותשחית ב5 את כל העיר, ויאמר לא אשחית, אם אמצא שם 45. ויוסף עוד לדבר אליו ואומר, אולי ימצאו שם 40, ויאמר לא אעשה בעבור 40. ויאמר אל נאחר לאדוני ואדבר, אולי ימצאו שם 30, ויאמר לא אעשה אם ימצא שם 30. ויאמר הנה נהורתי לדבר אל אדוני, אולי ימצאו שם 20, ויאמר לא אשחית בעבור 20. ויאמר אל נאחר לאדוני. זה, אבל לא... וואלה אחי, זה היה כל כך משעמם. וואלה, אין לי מושג, אני הולך לשם. לא מבין איך אתה יכול לישון כשיש לנו עוד שבוע מגן. אחי, עשיתם בזה אחת. גבר. אני אומר לכם, פעם אין סיכוי שתצליחו להעתיק ממני. אני רוצה להעתיק ממך בחיי אפס. אולי ניפגש שם ללמוד אחרי בית ספר? אין לי בעיה, אפשר לבוא אליי. שער אחורי אחרי שיעור ספורט. סגור. פאק! מה קרה? שכחתי את הסוואטשרט בכיתה. יואו. טוב, לך אני עוד שם מביא אותו. יאללה. אחי, אתה לא מבין. הרגע ראיתי את ברק ישן בי"ב 2. נו. סתם, מוזר. אז מה, גם אני ראיתי אותו ישן שם לפני כמה ימים. טוב, יאללה חבר'ה, בוא נתחיל ללמוד. יש! הנה, לא מאמין שלא למדנו היום. למה לא למדנו? דווקא כן למדנו. שנזיין את שניכם בפרו. זה סתם כי עלי יום מסריח. תן לי פעם אחת אני ברצלונה, אני מזיין אותך. מה זה משנה ברצלונה או לא ברצלונה? אם לא תלמדו למגן, שניכם תדפקו. נו יאללה, לך אתה. אני אומר לך, גם אם איכשהו תשיגו את השאלות, אני יודע מה, תגנבו את המגן, עדיין לא בטוח שתצליחו. בוא'נה אחי, זה רעיון מעולה. מה? לא, באמת זה רעיון מעולה. הרי שניכם אמרתם שראיתם אותו נרדם השבוע בבית ספר, נכון? נו. ואני בטוח ב100% שהמגן כל הזמן אצלו. אוקיי. אז ניקח את המגן, נצלם אותו, ונחזיר לפני שהוא מתעורר. אין מצב שאני אעשה את זה, אחי. עושה מה? מה, אתה לא מקשיב? לא אחי, הרגתי את שרדר. סטופיד. מה, אתה דביל? נראה לכם יזהו אותי ככה? טוב, מי מוציא את המגן מהתיק שלו? בוא נעשה משל. בוא נעשה משלוש. אתה מפסיד בזה. אחי, זה כל המזל, מה אתה רוצה? שלוש יוצא אחד. אחד. שיט! למה סתם איתני? טוב אחי, תעשה את זה מהר, אנחנו מחכים לך פה. טוב, נו. אני לא רואה כלום, אחי. וואי אחי, מלא. יאללה, צריך לצלם את זה עכשיו. אין לי כסף, אני... גם לי אין כסף. איך יוצא בסוף תמיד שאני משלם? אחי, אתה מתקמצן על 60 אגורות? יאללה, נו. שיט, איך זה שוב אני? טוב, לא אכפת לי. פעם שעכשיו נכנסתי. מה אתה כל כך מאפן? זוג או פרב אחי. זוג. אין תרועה. יאללה, בוא.
היי, אמא. כן. לא, אני מכבד. אמא. אמא. חבר'ה, שאלתם לנו את החיים. ובכן, שמעתם זאת במו אוזניכם. הנערים הללו הצילו את המורה שלהם לתנ"ך. נחמד לראות שלאור כל הפשיעה והאלימות עדיין יש 3 צדיקים בסדום. כאן יעלי קולינסקי מוואלה נוער לייב. אני לא מבין, למה שיניתם את שאלה 2?